היום חברים, היום אני חוסך למכונה הזאת של 910 ביליון ויש לי 243 ביליון, אז נגיד אני צריך לחסוך הרבה. וקיבלתי מכונות מאח שלי לירון. רוצה להראות לכם את המכונות שלי. הנה יש לי פה שני מכונות מגדלור, שתיים כאלה. לבינתיים הבית שלי נראה ככה יחסית, כי אני צריך עוד לסדר אותו, אתם מבינים? אני עושה קצת שינויים בבית שלי, כי למה אני אקבל מכונות פסיכיות ולמה אני צריך לסדר אותם. אז כאילו מפה אני אקבל את הכסף מהמכונות. לבינתיים פגע בכמה... זה פגע בזה מוטציה. איפה המוטציה? אני לא רואה אותה על המכונה הזאת. זה פגע בזה מוטציה. זה גם פגע בזה מוטציה. זה ייקח לזה עוד כמה שעות. זה גם פגע בזה זה מוטציה? אני לא יודע אם זה מוטציה, לא רואים. טוב, בקיצור פגע בזה כמה מכונות מוטציה במכונות שלי כאילו. אני בקרוב הולך להיות פרו ולהגיע לכמויות הכי מטורפות. לא שאני אומר סתם כמויות מטורפות, כן, קניתי פה שטחים של 1,000, ביליון, מיליון. זה כאילו שטחים של ביליון. אז נגיד פה אני לא רוצה לבזבז, כל הצד הזה כבר אני לא רוצה לבזבז, אז אני חוסך, אולי זה T, ופה זה כבר, זה גם אני יכול לקנות, אבל אין לי מה, כי זה עולה 175B, וזה כבר, וואי, זה אין לי מספיק, יש לי 243B, וזה עולה 280B. זה, יש לי מספיק, אבל לא, אין לי מספיק, כי יש לי 243B. בקיצור, כמו זה אחד בצד השני שם רחוק, זה אותו דבר. עד ש צריך להגיע לכמות הזאת, וזה צריך מכונות מעל הכמות הזאת, אז תיקח לי עוד הרבה זמן להשתפר במשחק הזה. אם אני לא אשחק נגיד במשחקים ואני אשחק רק בזה כל היום ואני אשתפר ואני אשיג מכונות וזה מה אני אשיג מכונות וזה כאילו פה אני רק רוצה לחסוך למכונה של 910 ביליון, כי למה אני רוצה? זה מכונה שאין לי אותה ואני רוצה שיהיה לי אותה, אז אני חוסך המון כסף. כאילו מתי שיהיה לי כבר הכמות הזאת כמו שהראיתי לכם, יהיה לי פה אולי לפחות איזה, לא יודע. הנה לבינתיים ממש זה מגיע לי ל-100B. אז אם אני חוסך כסף, אם אני אחסוך בקיצור הרבה כסף, ככה אולי לפחות אולי זה 300B, כאילו 300 ביליון, אני אוכל כאילו לקחת את הכסף, נגיד ללחוץ על זה, ואז להביא את זה לפה, ואז זה יעשה טיק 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 טיק, יחצוב את ה... הנה רואים המקל שלו שזה, הנה רואים זה יפגע באבנים, ואז זה יעלה לי בכסף, אז ככה אני אוכל לקנות את המכונה של 910B, אבל מה? אני רוצה לחסוך ל-T חברים, ל-T, במקום B, אני חוסך ל-T. כי אז שאני אוכל לקנות את המכונה הזאת, ואז כאילו, שיהיה לי זה... אולי את המכונה הזאת, נגיד, אני אשאיר אותה אצלי, מה עשיתי? יא פלי זונות! קניתי מכונה שלא הייתי צריך! קוקסינל! לך תמצוץ לי! קוקסינל! למה קניתי מכונה ובטעות לחצתי? טוב, זה לא הורד לי די הרבה. בקיצור, אני הולך לחסוך 910T, לבינתיים יש לי רק כמעט 100T, כמעט, לא T, B, כמעט 100 ביליון. למה אתה מבין? בקיצור, מתי שאני אחסוך את כל הכסף, אני מבטיח לכם, אני קונה את המכונה הזאת, אני קונה את המכונה של ה-910 ביליון. ואתם רואים, הקוביה הזאתי זה של המכונות. כשאני לוחץ על זה אני צריך לשלם 3,000 בשביל לעשות
7 מקומות, כן. שמע, אם אתה רוצה תערוך לחכות לי, אני הולך 5 דקות לאכול. אני הולך לזריז, אוקיי? וחגית, אני מסיים את זה שיק שק. מתי שנחסוך 3,000 נגיד? וואי, זה 3,000 זה הרבה, אני צריך לעשות פה משימות וזה. אבל אני הולך, כאילו, אתם יודעים, להיות פרו במשחק הזה ולהשתפר. בקרוב אני הולך להיות כמו אח שלי וחבר שלו. להיות פרו. ואז אני אוכל ככה לחסוך הרבה מאוד שקלים. זה נגיד, לא יודע, סיפרתי על 728 מיליון. וזה על בי, 1B. את הזה של האבנים. אם אני משפר את זה ככה זה יותר, ככה זה יביא לי הרבה. זה יעלה לי יותר, כי אם אני לא משפר את הפטיש, זה לא יעלה לי הרבה. כי נגיד אני לא משפר עכשיו, כי למה אני לא רוצה לבזבז? למה יש לי 1.28B ולא מעדיף לבזבז? כי למה אני אחרי זה צריך לחסוך עוד פעם עד שחסכתי את כל הכמות הזאת בשביל המכונה הסגולה. הנה יש לי 100 ביליון פה. אני אגיד בוא נעשה דבר כזה. אני כאילו יחסוך 300 ביליון כמו שאמרתי לכם, אולי 200 ומשהו ביליון. לא יודע, לפי מה כאילו זה. אולי אני אחסוך כאילו 200 ביליון, 300 ביליון, לא יודע, אולי אם אני אחסוך 200, אני אקח את זה. אם אני אחסוך נגיד 200 ביליון, אני שם את זה פה. לא, אני צריך לחסוך אולי מעל ביליון, כאילו. אם אני לא נוגע בכסף ואני אהיה FK במשחק הזה, איך אני עושה את זה? אבל כאילו אני רוצה לחסוך שזה יגיע לי ל-T כדי שאני אוכל לקחת את הכסף שפה, לשים את זה פה ופשוט רגע, אני יכול לקחת עכשיו. לא, אני אחכה שזה יהיה לי 300 ביליון ואז אני אקח את... אולי אני אחסוך 300 ביליון. זה הכי אפשרי. כן, אני אחסוך 300 ביליון. כן, אני אחסוך 300 ביליון. ואז אני אקח את הכסף ואני אשים אותו פה, זה יעשה לי את ה-T, ואז כאילו ככה, אולי זה אני אגיע למכונה של 910 ביליון. כי אני חייב אותה, אני חייב את המכונה הזאת, חייב. אני חייב את המכונה הזאת, כי למה? אני נוטה להיות פרו. טוב, פה אני יוצר, אני אשתפר במשחק הזה, ואני פשוט ישיג מכונות. אז אני אמשיך אולי...